הגענו היום לעורף הנמל באשדוד, למרכז לוגיסטי לאחסנה, תחזוקה וייצור של מכולות ריקות. ואומנם, הנמל נמצא מעבר לכביש, אך ביבשה נעשה כל התהליך. Hear me when I come, baby. בוא תספר לי לאן הגענו. אנחנו נמצאים במרין קונטיינר. מרין קונטיינר זה מפעל שמתחזק, מאחסן ומייצר מכולות ריקות. כשהגעתי לכאן, ככה לא יכולתי שלא לשים לב, מעבר כל ההמולה שיש פה, זה לרכבת שממש נכנסת אליכם למתחם. כן. לפני כ6 שנים התחברנו לשלוחת הרכבת שהייתה פה. היתרון בזה שהרכבת נכנסת לפה למרין, ואנחנו יכולים לשנע כמויות עצומות של מכולות באמצעות רכבת, מה שאי אפשר לעשות בהובלה יבשתית. בוא תסביר לי למה מכולות מיועדות. מכולה זה ארגז להעברה של מטענים. המכולה הומצאה בשנת 1972, ומאז היא משמשת האמצעי העיקרי להעברה של מטענים בין יבשות. המכולה מגיעה למרין קונטיינר, נעשה תהליך של זיהוי של המכולה. אנחנו מזהים שהמכולה שייכת לאחד מחברות הספנות שלהם אנחנו נותנים שירות, עושים בדיקה ויזואלית של המכולה, ולאחר מכן מקבלים אותה לאחסנה עם התניות של ניקיון, של תיקון. לאחר שנעשה התיקון והניקיון, המכולה מאוחסנת פה, עד שחברת הספנות מבקשת אותה לצורך ייצוא. מה עם סוגי המכולות שיש לכם? אנחנו מבדילים בין 2 קבוצות עיקריות, מכולות יבשות ומכולות קירור. מכולות יבשות זה מכולות הרגילות שנראות כמו ארגז, מעבירים בעיקר מטענים קונבנציונליים, רגילים, משטחים, ארגזים, ויש את מכולות הקירור, להעברה של מטענים בטמפרטורה ספציפית, באקלים מיוחד, שבתחום זה אנחנו מתמחים. אתם מעבירים כל דבר, ממזון, לרהיטים, לציוד קימי והכל? הלקוחות הם אלה שמעבירים, אנחנו מספקים להם את מכולות הקירור. במכולות קירור מעבירים מתרופות של חברת טבע בשווי של מיליוני שקלים, לתפוזים, תפוחי אדמה, שעכשיו זה בדיוק העונה שלהם, ונדרש כמות עצומה של מכולות לייצוא של כל הפרי מישראל. כמה טון ממכונה כזאת יכולה להרים? מכיוון שהמכולות שיש פה הן מכולות ריקות, המלגזות שהוזמנו לפה זה מלגזות שמסוגלות לשאת עד 8 טון, לגובה של 7 קומות, קונטיינרים לגובה של 7 קומות. קורה נגיד שמגיעה מכולה פה מנמל אשדוד, שזה מעבר לכביש, והמכולה מגיעה לאילת, פורקים אותה ואז מחזירים אותה פה לאחסון? בהחלט, בהחלט. כל מכולה שמגיעה לנמל אשדוד יוצאת ללקוח, הלקוח מרוקן את המטען ומחויב להחזיר את המכולה למרין קונטיינר. כמה מכולות יש פה כרגע? באופן כללי, בכל זמן נתון, יש פה במפעל בין 3,000 ל-4,000 TUs, שזה בין 3,000 ל-4,000 מכולות, באורך של 6 מטר, ברוחב של 2.5 מטר, ובגובה של 2.5 מטר. כמנכ"ל החברה, הדבר הראשון שהייתי רוצה להתחיל איתו זה להיסטוריה. מה היה פה קודם? מה שהיה כאן קודם, לפני שאנחנו הגענו, היו כאן כמה עסקים שפעלו בתחום תיקוני המכולות, אבל בסטנדרטים מאוד נמוכים. זה אומר קרקע שאינה מוספלת, מלגזות קלשונים ולא מלגזות הרמה, שמרימות מכולות בצורה הרבה יותר נכונה והרבה יותר בטוחה, עם פחות ופחות השקעה בסטנדרטים של תיקוני מכולות. הבעלים של חברת האלוף שהחליטה לרכוש את המפעל הזה במצבו הקיים, הטילה עליי לפחות להציב סטנדרטים אירופאיים. וזה חייב נסיעות תכופות לראות איך עסקים כאלה באירופה מתקיימים, איך הם פועלים, והסטנדרטים האלה הגיעו לכאן. בין העבר להווה, השינויים הטכנולוגיים היו באמת שינויים דרסטיים? בעבר כל העסקים האלה פעלו בשיטות ידניות. למעשה כשנהג המשאית הגיע כדי להזדכות על המכולה שלו, הוא נתקל באנשים שעלו על המשאית שלו, בדקו אותה, הורידו אותו למשרד כדי לעבור לזהות האם המכולה הזאת בעצם שייכת למי שצריך לאחסן אותה אצלנו. היה צריך לבדוק האם המכולה הזאת צריכה תיקון, ואז בעצם כל ההליך היה ידני. בעצם נהג היה מבזבז דקות ארוכות מאוד בתוך המתחמים האלה, וצוואר הבקבוק היה אינסופי. היום המערכות הן מאוד מודרניות, הן מאוד מתוחכמות. כל המערכות בעצם ממוחשבות, ונכון להיום המערכות אפילו קשורות לנמל. כשאנחנו שולחים את נהג המשאית לנמל, בעצם יש לנו נמל ללא ניירת,
מועבר שידור אוטומטי מהמתקן שלנו ישירות למחשבים של הנמל, והנהג בדרכו לנמל מזוהה ישירות על ידי השידור, ואין צורך אפילו להמתין לניירת. אתם מאחסנים, אתם מתקנים, בעצם אתם עושים כל מה שצריך לעשות למכולות, אבל יש משהו שאתם גם מייצרים מאלף עד תף? כן, ממש לאחרונה רכשנו טכנולוגיה חדישה ביותר מיצרנים ניו זילנדים, שמאפשרת לנו לייצר שלד של מבנה בצורה ממוחשבת. אנחנו בעצם מסרטטים את המבנה בתוכנות סטנדרטיות של אוטוקאד ומסבים אותם לתוכנה ייחודית, שבעצם לוקחת פח מתכת בעובי מילימטר אחד וברוחב של 18 סנטימטר, ומכופפת את המתכת הזאת לסט הרכבה קומפלט של מבנה. ולמעשה אנשי מקצוע פשוטים ביותר לוקחים את הסרטוטים הללו ומרכיבים ב-24 שעות מבנה של סדר גודל של 100 עד 150 מטר בקלות רבה.